אני זוכר שפעם סיפר לנו אבא האהוב שלנו, עליו השלום, רבי יורם מיכאל, זכותו יגן עלינו, שהגיע אצל הרבי סטודנט אחד לרפואה. לימים נהיה רופא חשוב, שהוא חוץ מאשר ידע שהוא יהודי, לא ידע כלום על היהדות שלו. כמו גוי לכל דבר, רק יודע שיהודי, אם הוא יהודיה וזהו. בא בברית הנישואין, סטודנטית אחרת מהאוניברסיטה, שהייתה גויה גמורה. מאוד אהבו אחד את השני, רצו אחד את השני. גם רומו להתחתן, הוא שמע על הרבי מלובביץ', אדם גדול, אדם חכם, בוא נשמע דעתו. פה ראית את הניצוץ האלוקי, שהחבוי בו שהביא אותו לרבי. בתוך הנהר של בני אדם בחלוקת דולרים, 8,000, 10, 15, 20,000 בני אדם זורמים בנהר. 10 שעות, 12 שעות, 11 שעות, ימים עדינים רק 8 שעות, זרימה של קהל. הוא עומד זקוף, בלי להישען, עם אותו חיוך. הוא בן 90, שום דבר. הוא עומד, פתאום עובר אותו אדם, הרבי מסתכל עליו במבט אחד, ואומר לו, אני מקנה בך. מה? אתה הרבי מלובביץ' מקנה בי? איפה אתה שם את הסטודנט הזה ליד הרבי? אדם שיש לו יד בכל פירור בכדור הארץ. בעולם הזה ובעולם הבא, עולמות עליונים ותחתונים. מה יש לך לקנות בי? מולך, אבל יתערבב, יתערבב. זה פלופרו מטייל בתוך המוח שלו. לא מצא מנוח. חזר עוד פעם. מעולם הרבי מקנה בי. מה יש לי קנות בי? איזה מעלה יש לי שאין לרבי? אמר לו, תשמע. בא לידך ניסיון גדול מאוד. ניסיון קשה מאוד. ניסיון נוקב עד התהום. אין לך מושג אם תתגבר ותשלוט בעצמך ותעמוד בניסיון בשלמות, לאיזה מדרגות נדירות תגיע. גם השמיים לא יגבו למדרגות שתגיע. יש לו תאריך, יעד, עוד חודש חתונה. סגור, יצא מהרבי, מתנצל, ביטל הכל. מה, איך, למה? גם לא עשרות מיליוני דולרים יחזירו אותו. נפתח לו כזה פתח בלב לתשובה. הפך להיות אחד מגדולי המשפיעים בעולם. אם אנחנו היינו אומרים את המשפט הזה לבן אדם, מה היה אומר? אתה מקנה בי? טוב. או הרווחתי, או ימותו הקנאים. או מקסימום בראבו. למה שהרבי אמר את המשפט הזה, כרסם לו בבטן והפך אותו 180 מעלות? כי היה לו שפה עם כל אחד. למה היה לו שפה עם כל אחד? כי הוא בירר את כל החלקים שטעונים בירור בתוכו. הוא הביא את עצמו למדרגת שלמות.